100 ימי לחימה ברצועת עזה מאחורינו, וייתכן שעוד ימים רבים לפנינו. כוחות הביטחון הצליחו להביא שורה של הישגים, ואלו המספרים. חיל האוויר ביצע למעלה מ-20 אלף תקיפות, בהן סוכלו מחבלים רבים, וכן השמידו מבנים המשמשים לפעילויות טרור. למעלה מ-9,000 מחבלים חוסלו בשורת תקיפות וחילופי אש. למעלה מ-20 מהם מוגדרים בכירים בדרג מפקד גדוד ומעלה. מלבד המחוסלים, גם אלפי מחבלים נפצעו מאש כוחותינו והושבתו מפעילות. על פי הערכות, למעלה מ-1,000 מחבלים נעצרו והובאו לחקירה בשטח ישראל. למימדי ההרס ברצועה, המספרים מטורפים. על פי נתוני ארגונים אזרחיים הפועלים ברצועה, למעלה מ-60% מהבתים נפגעו או נהרסו כליל, כאשר עיקר ההרס מגיע מצפון הרצועה, שם שכונות שלמות הפכו איי חורבות. ישראל רושמת הישגים בהשמדה ובתפיסה של אלפי פריטי אמצעי לחימה, מרקטות ועד אמצעים מדויקים וגם נשקים ומטעני חבלה. סיכול של עשרות אתרי תת-קרקע ומאות פירי מנהרות שהושמדו ונאטמו. מפקדות טרור רבות הושמדו. על הישגים רבים טרם ניתן לדבר. ייתכן שבקרוב חלקם יותרו לפרסום והצטרפו אליהם הישגים ברמה האסטרטגית שבראשם חיסול בכירי חמאס ושחרור חטופים רבים. כן, מגי, אני אגע ברשותכם בחצי הכוס הריקה. 100 ימים של מלחמה, ויש גם כשלים מבצעיים. כמובן, מתחילים עם המחדל הגדול, המחדל המודיעיני, תפקידו של אמן. בסוף צריך לזכור הוא לספק לצה"ל ולמדינת ישראל התראה למלחמה, וזה לא קרה. עוד לפני שהתחלנו, רשמנו כבר כישלון אחד גדול. איפה צה"ל היה? גם השאלה הזו נשאלת. בימים הראשונים, מאות מחבלים חודרים לתוך שטח ישראל, מצליחים להוציא פיגועים, רציחות, חטיפות ביישובי העוטף והדרום. הצבא לוקח יותר מ-10 ימים להכריז על השטח הזה, שטח שבו ניקינו ממחבלים. תוכניות ההגנה של צה"ל, זה לא אמור לקחת הרבה זמן, אבל אין מה לעשות. וגם, צריך להגיד בכנות, התחמקות צמרת חמאס, הנהגת חמאס, ההסתתרות בבית החולים שיפא יחד עם החטופים, שהצליחו כמובן לחמוק משם כנראה דרך הציר ההומניטרי בסלאח א-דין, וזה כך לפחות על פי גורמי מודיעין. הכותרת הכללית היא סיוע הומניטרי והזרמת דלק, אבל אנחנו צריכים לזכור שהתחלנו את המלחמה הזאת בסגירת החשמל והמים לעזה, תוך הבהרה ברורה של כולם, לא ייכנס, לא סיוע הומניטרי ולא דלק לרצועה, אבל הלחץ האמריקני עשה את שלו, ישראל חוזרת בה, ובעיקר מודה שהיה כאן כישלון הסברתי, כי אפשר היה בהחלט להסביר את זה אחרת. הפער המודיעיני, אי אפשר לא להתייחס גם אליו, צה"ל מוצא בעזה מנהרות אדירות, חלק מהן הוא לא ידע על קיומן. מודה שגודל התשתית והיכולות לא היו ידועים לו. מוצא כמות אדירה של אמצעי לחימה שמעלה סימן השאלה מאיפה. התשובה היא כנראה ממצרים, באמצעות הברחות. וגם, קשיים בחילוץ חטופים. צה"ל היה בכמה מבצעי חילוץ שעליהם אנחנו לא יכולים לספר. אחד מהם מסתיים בהצלחה עם חילוצה של התצפיתנית, אורי מגידיש, אבל לצערנו הרב, חלקם הסתיימו בעיקר בהשבת גופות. מודיעין על חטופים, וגם אירוע אחד שבו הרגנו את החטופים שלנו. בתוכנית המלחמה כבר היינו אמורים להיות עם מבצע גדול להשבת חטופים. 3 מהם לפחות היינו אמורים, אתם יודעים, להחזיר אותם חיים, אבל הם נפלו לנו שם בין הכיסאות, והרגנו אותם, וכמובן, גם ראשי חמאס. איפה סינואר? איפה צמרת חמאס? אז עם כל הכבוד לחיסול של סלאח אל-ערורי בביירות, חיסול שכמובן מיוחס לישראל על פי פרסומים זרים, גם הרמטכ"ל יודע שבנקודת הזמן הזו, צה"ל היה צריך כבר לחסל מההנהגה של הבכירים לפחות את אחד מהם. יש עוד הרבה מאוד הישגים, זו מלחמה מפוארת, אי אפשר לבוא ולומר שהמלחמה הזו לא טובה, יש גם הרס ויש גם חורבן, אבל זה אמצעי להשגת היעד. ואם היעד לא יושג, הצלחת המלחמה לא תימדד בכמות ההרס ברצועה.